עכשיו לצלם ככה? כן, צלם. תביא, אני אחזיק ואתה תפתח. כן, ככה. יפה. לצלם. כן, צלם. מה כתוב פה? מתחיל גם... פוסקצל קימה, איקצל ערף קימה, תלת עיקה לאפר, צדק נרצה, הולכת חסירת לתלקש. דני, הולכת הזהו שבזה בסוף, מהתורה. דני, הולג יתה זבותימה, אני שמה. המבטא זה קצת שונה מהמבטא שאנחנו רגילים, הקראים בעדות המזרח. זה מה שאנחנו מדברים, זה הערבית. מה? המבטא שומרוני. יותר דומה? זה הערבית. מה שאנחנו מדברים עכשיו, משהו... זה התורה. זה הכתב שמשה ירד איתו. כן, הכתב כן, אבל מה עם המבטא? איך שמבטאים את האותיות? כן. אתם אומרים בראשית ברא אלוהים את השם את הארץ. כן, נכון. אנחנו אומרים בראשית ברא אלוהים את השם ואת הארץ. ואת הארץ. קלטת את זה? כן. ואת הארץ. והשם האל לא מבטאים? י' ה' ו' ה'. שמה, לא. לא, אף פעם לא מבטאים, אסור. שמה. רק השם אומרים, נכון? מה אסור?